סקירת שובר מקדמות מס. אנחנו נכנסים לדיווחים, שובר מקדמה, בוחרים תקופת הדיווח. במידה ויש פקודות שהן לסטטוס זמני, אנחנו צריכים קודם לטפל בהן ולאחר מכן נוכל לבצע סגירה של שובר מס הכנסה. נחזור לתקופת דיווח, ופה יש לנו כל הפקודות שהן לסטטוס קבוע. כלומר, אני מבצעת סגירת של שובר מע"מ. ברגע שאני לוחצת על הכפתור, יוצא לי חלון של עדכון פרטי שובר מקדמות בפועל. כל הנתונים המערכת לוקחת לפי הפרמטרים של השובר מקדמות, וכמובן ניתן לעדכן בהתאם למה ששולם בפועל, וסגירה ועדכון שובר. ברגע שהתקנו את השובר מקדמות מס, אנחנו יכולים לשדר את השובר.